מסל חיר, וזו כבר עבירה על חוק הלאום. שלום לכולם. אני הייתי חבר כנציג הרשימה המשותפת יחד עם חברי יוסף ג'בארין בוועדה המיוחדת שהוציאה מתחת ידיה את חוק הלאום. שמעתי הרבה פרשניות מקילות, מחמירות לגבי החוק. החוק עשה טלטלה, גרם לטלטלה בחברה הישראלית. נוצר הרושם בעולם, למשל קיבלתי טלפונים מעיתונאים, שהמצב היה דמוקרטי ופתאום השתנה לרעה בגלל חוק אחד. ולא הוא. אז למה הייתה הטלטלה? למה הסערה? למה יצאו עשרות אלפים של דרוזים, של המיעוט הערבי, להפגין ברחובות? למה יצאנו לחוץ לארץ כדי להסביר? ההדרה והאפליה על רקע לאומי וגזעי הייתה לפני החוק באמצעות החלטות ממשלה, מדיניות ממשלה וחוקים רגילים. החוק הזה הוא חוק יסוד, חוקתי. זה ההבדל. זה עשה את כל ההבדל. לראשונה, יש חוק שמדבר על Jewish supremacy, עליונות יהודית. פיור, ברורה. בחוק הזה מוזכר הביטוי או המילה יהודי או יהודית, נדמה לי 13 או 14 פעמים, בהקשרים יהודיים מפלים, חיוביים מבחינת היהודים, ופעם אחת בלבד מוזכרת המילה ערבי או ערבית, בהקשר שלילי. הורדת מעמד השפה הערבית. דיברתם על מדינה ועל ארץ ישראל. זה לא מקרי. היה ניסיון לשנות את הביטוי ארץ ישראל שהופיע בסעיף הראשון, וזה נתקל בהתנגדות בוטה של הקואליציה, ולכן הוא לא שונה, הוא נשאר אותו דבר. ושאלנו, ולא בכדי לא קיבלנו תשובה, וזה לא מופיע בחוק, מה גבולותיה של מדינת ישראל? ברור שהימין לא רוצה לענות באמצעות חקיקה, כי הוא חושב אחרת ממך, ממך, ממני, על הגבולות. ולכן מי שתובע ומטיף מוסר לאחרים, לעמים אחרים, לדמוקרטיות אחרות, על פרקטיקה דמוקרטית או על גבולות, כדאי שיעשה בדק בית ויגדיר את גבולותיו שלו. או ארץ ישראל השלמה, שאלה הם הגבולות, או מדינת ישראל בגבולות 67, אמרת, גבולות החלוקה. והדבר הזה לא נעשה. היה עוד משהו. סעיף 4, סעיף השפה הערבית. תוך כדי הדיונים ניסינו, יוסף ג'בארין אחר, ושניכם מעולים, לבטל את סעיף 4. שאלנו את חברי הוועדה, מה קשה לכם עם הביטוי, השפה הערבית היא שפה רשמית? שזה מעמד שנמשך ונסחב מהמנדט הבריטי. לא ישראל חוקקה לאחר הקמתה את ההגדרה הזאת. וראו איזה פלא, כל הסיעות הסכימו שהסעיף הזה מיותר לחלוטין, ביטול השפה הערבית. כל הסיעות, לא אופוזיציה, יהדות התורה, חלק מאנשי הליכוד, נציג ישראל ביתנו אפילו אמר בפומבי, אמר, לא נראה לי הסעיף הזה, הזוי.
ואז אמיר אוחנה, יושב ראש הוועדה, ראה שאני מצליח לפחות בסעיף 4 לגבש איזה רוב, מיד הפסיק את הישיבה. והתקשרו לראש הממשלה באמצעות יריב לוין, חזרו ואמרו שהסעיף הזה הוא בקשה אישית של ראש הממשלה לבטל את מעמדה של השפה הערבית. ליש? למה? שאלנו ליש. אמר לי יריב לוין, מקורבו של השר בנימין, של ראש הממשלה נתניה, הוא שר, הוא גם 14 נוספים, אמר לי, אתה מכיר את המודל של ג'סטין טרודו בקנדה? אמרתי לו, מכיר. אומר לי, זה מודל דו לשוני. נתניהו מאוד לא רוצה את המודל הזה, וזה מדאיג אותו. ג'סטין טרודו הוא סמל של סובלנות ומתינות, וקבלת האחר לרבות מיעוטים, וכל נאום שלו הוא נושא בשתי שפות. אני לא תובע מנתניהו לדבר בשתי שפות. זה... יש גבול להגינות. אבל הוא גם מבטל את מעמדה של השפה הערבית, שבלאו הכי הוא מעמד דחות, גם כשקבוע בחוק שהשפה הערבית היא שפה בעלת מעמד רשמי. עכשיו, מה יש בחוק הזה שקומם את הקולקטיב השפוי הישראלי? שאין ערך שוויון ואין ערך דמוקרטיה. אנחנו ברשימה המשותפת התנגדנו לעיקרון של החוק, למניעים של החוק, למרות שאני אומר שכמעט כל הערכים שנמצאים בחוק הלאום, אנחנו סוחבים אותם מ-48 עד היום. 48 עוד לא נסתיימה מבחינת ההרגשה של רבים בתוכנו, לרבות תושבי היישובים שנעקרו מיישוביהם וגרים קילומטר אחד או שניים רחוק מהבית המקורי, או שנהרס או שיהודי גר בתוכו. אבל אתה מצפה ממי שמטיף לעולם שהוא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, כאילו זה הישג אדיר, ואומר לכל חבר כנסת ערבי שמטריס, בסוריה מצבך לא היה טוב יותר, או בעיראק מצבך לא יכול להיות מזהיר. רבותיי, דמוקרטיה לא יכולה להשוות את עצמה לדיקטטורה. דמוקרטיות נבחנות, קבוצת הביקורת, הקונטרול גרופ של דמוקרטיה, היא דמוקרטיה אחרת. אני רוצה שישראל תושווה לקנדה או לשוודיה. טייבה תושווה לכוכב יאיר. אלה קבוצות הביקורת, אם אתה דמוקרטיה אמיתית, לא דמוקרטיה אתנית. ישראל, שאין בה חוקה, ולכן מסיבות שונות, אגב, לא בגלל הערבים, הערבים זה סיבה שנייה או שלישית, חילונים דתיים. יש בה חוקי יסוד, 11 ועכשיו הם 12. מוגדרת כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני אומר שזה אוקסימורון, זה דבר והיפוכו. אם אתה דמוקרטית, אתה אומר שהשוויון הוא היסוד בין כלל האזרחים, שאחמד ומשה הם שווים. אבל באותו זמן אתה אומר שהיא יהודית, כלומר שמשה סופיריור, עדיף על אחמד, רק בשל השיוך האתני שלו. בכל תחומי החיים, חוץ מתחום אחד כדי להיות הגון, ביום הבחירות, one person, one vote. זה הדבר היחידי. לא תקציבים, לא קרקעות, לא מערכת חינוך, לא תקציבים לסטודנטים, לא תעסוקה. יש הדרה ואפליה בכל תחומי החיים. ולכן, החוק הזה שם אותנו בפאזה אחרת. עכשיו, אני, היות ואקרם חסון חברי נמצא פה, אני רוצה לדבר פוליטיקה. החוק עבר ב-62 נגד 55. 55 זה לא דבר של מה בכך בכנסת הנוכחית. כמעט מחצית הכנסת. החוק הוא חוק יסוד.
לכן הוא צריך חיים יותר מ-60 חברי כנסת. 61, יותר מ-60 זה 60 פלוס 1. יש כמה חברי כנסת דרוזים יש? אקרם חסון בכולנו, חמד עמאר בישראל ביתנו, صالح سعد بمخنات وايوب كره بالليكود. صالح سعد هتبيع نجد ياخد عم كل مفلكته. ايوب هتليخ بعد ياخد لو ياخد عم كل مفلكته. كي بين بيجن لو تبيع بعد. اكرم هتبيع نجد. אבל لو ياخد عم كل مفلكته. حمد عمار هتبيع نجد لو ياخد عم كل مفلكته. تقروا لعصمكم شي اكرم وحمد היו משכנעים כל אחד שניים מהמפלגה שלו, או אחד וחצי מפה ואחד וחצי משם. החוק לא היה עובר. וזה חוק קיומי שהקים את כולם, שעד לרגע זה אנשים מרגישים השפלה ובלתי שווה. אקרם אומר וחבריו, בגלל השירות הצבאי, בגלל קורבן החיים, והמוות האפשרי המתמשך, ואני ואנחנו אומרים ששירות צבאי הוא לא מתכון לשוויון. מתברר, תרתי משמע, לפני חוק הלאום גם היה כך, יישובים דרוזים מצטיינים בבתי קבורות מפותחים לצערי הרב, אבל לא במפעלים, לא במקומות תעסוקה. למה? כי הם לא יהודים. חוק הלאום בא ליישם הלכה למעשה באמצעות חוק יסוד את האפליה וההדרה הזאת על רקע אתני. וכשאני אומר שהגדרה יהודית ודמוקרטית היא אוקסומרון, היא דבר והיפוכו, אני אומר שזה נכון שהיא יהודית ודמוקרטית, מה שאני אומר תמיד, שהיא דמוקרטית כלפי יהודים ויהודית כלפי ערבים. אולי אני צריך לשנות את מה שאני אומר תמיד. לא בטוח שהיא ממש דמוקרטית כלפי כל היהודים לאחרונה. כי להיות שמאל בסמך זה בוגדני, כך אומרים לאחרונה לפחות. ולכן, מי שמשתמש במושג, וזה נאמר פה, גאולת הקרקע, כערך יסודי, שבגללו 942, פרופסור ג'בארין, יישובים, הם נטולי ערבים. אין בהם ערבים. גאולת הקרקע, ממה אתה גואל? אני רופא. ממה אני גואל מישהו? מכאבים, מייסורים. אם הבעלים של הקרקע הוא ערבי, אתה גואל את הקרקע מייסוריה כדי להעביר אותה ליהודי שירפא אותה. זאת פתולוגיה גזענית, רבותיי. זאת פתולוגיה גזענית, פרקטיקה גזענית. מה עוד שהערבים בגליל שאותם צריך לייהד, אותו צריך לייהד, לא הגיעו לישראל וביקשו אשרה וויזה, לא הגרו לכאן, הם ילידים, indigenous, ילידי המקום, כולם, חוץ מאלה שהבאתם מלבנון לאחרונה. ולכן, יש דינים בינלאומיים אחרים לגבי מיעוטים אתניים, דוקטור אמל, מיעוטים אתניים, יש להם אמנות. החוק הזה מפר בצורה בוטה את האמנה הזאת, לגבי מיעוטים ילידים. עכשיו, דיברו על מולדת. יש לי affirmative action כי אני ערבי. אני מאתגר את חוק הלאום. דיברו על מולדת, וטן וכדומה. בערבית, רגע של ערבית, בערבית המושג מואטן מקורו בוטן, מולדת. זאת השפה היחידה בעולם שיש קשר בין וטן לבין אזרחות. וטן ומואטן. לא באנגלית, לא בעברית, לא בצרפתית. לא בשום שפה אחרת. ואני אומר שיש הבדל בין מולדת לבין מדינה. אני שייך לאלה שמטיפים
לשיתוף פעולה יהודי-ערבי, ואני אומר שהמיעוט צריך להושיט את ידו, לבנות קשרים עם הרוב, כדי לשדרג את מצבו. בא חוק הלאום ושטף החוקים האחרים, כי אנחנו ערב בחירות, כי אנחנו עם הממשלה הקיצונית ביותר, והורס כל אפשרות של הושטת יד. למרות זאת, אני חושב שצריך להמשיך להושיט את היד. ולמרות זאת, גם הקואליציה הזאת, הנוראה ביותר, צריך להיות שם, גם כדי להשמיע קול וגם כדי להשיג, ולא הדבר הקטן ביותר, למען הציבור שלנו, גם ברמות האזרחיות. לא רק הלאומיות שהן חשובות, אלא גם ברמה האזרחית היומיומית. לא תמיד אנחנו מצליחים, וכשעובר חוק שהוא גזעני, אנחנו מרגישים תסכול וזעם. אבל לפחות בפעם אחד הצלחנו, הרשימה המשותפת הצליחה פעם אחת, בחוק למניעת השמעת קולו של המואזן, באמצעות התדברות בינינו ובין המפלגות החרדיות, גפני בעיקר. אני אענה על השקר הזה שמישהו מפיץ. עבר בקריאה טרומית חוק למניעת השמעת קול המואזן, ובדיבור עם גפני ועם שעז גם, הם הסכימו לקבור את החוק. והחוק נקבר, הוא עבר בקריאה טרומית, אבל אף אחד לא מדבר עליו. ניסה יוגב להעלות אותו ולא הצליח. לגבי חוק הלאום לא היה הסכם עם המפלגות החרדיות, לא הייתה שום הבנה, אבל הם אמרו לנו מראש, אנחנו החרדים נגד חוקי יסוד כעיקרון, ואתם יודעים שהחרדים כל הזמן היו נגד חוקי יסוד, ואנחנו נגד ציונות בעד ערכי דת. זאת העמדה שלה. ולכן מרצונם, מעמדתם המקורית, כל הזמן אמרו, אנחנו נגד, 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 לא ניתנו לעבור. בסופו של יום, הם נכנעו לאיום של בנימין נתניהו להקדמת הבחירות. הם מאוד חששו מהקדמת הבחירות. והם אמרו לנו זאת. הוא איים והם נכנעו. חבל. אבל כאשר הייתה איתם הבנה, הם קיימו אותה. לזכותם יאמר. וזה לא דבר של מה בכך, כי גם חוק מניעת השמעת קולו של המואזן קומם יותר אנשים, ערבים, מוסלמים בעיקר, גם בארץ וגם בחוץ לארץ ובעולם המוסלמי. וטוב שהוא נקבר. אני אסיים בשלב כלשהו. עכשיו לדבר על יהוד. אני בכל פעם שאני שומע את זה אני מרגיש נפגע, מרגיש שאני איום, מרגיש שאני אזרח על תנאי. החוק הזה יוצר שתי קבוצות אזרחים. אזרחים שהם אדונים, יש להם את כל הזכויות, לרבות זכות להגדרה עצמית. וזכויות קולקטיביות. אומר שללא יהודים יש זכויות פרט. רבותיי ואתם אקדמיים, אני קטונתי, אין זכויות פרט בלי היקש וזיקה לזכויות קולקטיביות. אין דבר כזה. מאיפה יעניקו, יבואו זכויות הפרט, אם לא כקולקטיב ערבי שגר פה, שיש לו זכויות, גם חברתיות, גם אזרחיות, אבל גם לאומיות. כי לא הערבים, אני מודיע לכם, באופן רשמי, הערבים הם לא יצורים זרים שנפלו מהשמיים. הם חלק מלאום, מהלאום הערבי הפלסטיני. והחוק, כאשר מדבר על ארץ ישראל בהתחלה ומדינת ישראל בסוף, חל ופוגע בכל פלסטיני באשר הוא, גם בגלל ירושלים, גם בגלל זכות הגדרה עצמית, לכל יהודי באשר הוא, בתוך גבולות הקו הירוק, בשטחים הכבושים ובחוץ לארץ. כך שיש אדון בפוטנציה ויש אדון בפועל, יהודים כאן ויהודים שם. ויש אזרח סוג ב' וג' שהוא ערבי על כל הנגזרות של הערבי, כל התתי קבוצות. אני תובע, אני ראש מייצג את מפלגת תעל ברשימה המשותפת, אני תובע את הביטוי מדינת כל לאומיה, כי אני חושב שהערבים צריכים להיות מוגדרים כמיעוט לאומי.
גם בזכויות פרט וגם זכויות קולקטיביות. מדינת אזרחיה לא מתייחסת לזכויות קולקטיביות, אלא כאשר מפרשים אותה. ואז נשאלת השאלה, מה המשמעות של מיעוט לאומי בתוך מדינה דמוקרטית? אי פעם שמעתם שר או ראש ממשלה או הודעה רשמית שמדברת על המיעוט הערבי במדינת ישראל? אין. אבל שמעתם משהו אחר. המיעוטים במדינת ישראל. למה? כי עושים לנו פרגמנטציה. ערבי, מוסלמי, נוצרי, דרוזי, צ'רקסי, בדואי. הכל, אבל לא מיעוט ערבי שיש לו גוונים שונים. וכך כל מיעוט לאומי. גם יהודים הם קבוצות שונות. אבל רק ערבים לא יכולים להיות קולקטיב, והחוק קובע זאת. עכשיו, ובזה אני אסיים. אפשר לחוקק חוקים. חוקים לא יכולים לבטל נרטיב, לא יכולים לבטל זכויות לאומיות, יכולים להיות כלי בדיקויו של עם או של שאיפותיו, אבל לעולם לא יכולים לבטל את השאיפות האלה. לא לשוויון, לא לשוויון, לא לצדק ולא לזכות להגדרה עצמית, גם אם זה נעשה בזכות הכוח, כי כוח הזכות היסטורית הוכיח את עצמו הרבה יותר. תודה רבה.